הדבר הבא שאני רוצה שתעבדו עליו הוא לנגן את המאני ביט. נכון שאין לנו פה מערכת ואנחנו לא יכולים לשים את יד ימין על האייט, אבל הרעיון הוא לתרגל את הקואורדינציה של המאני ביט. נגן אותו גם ברבעים וגם בשמיניות, אז שוב פעם ניקח את יד ימין, נספור אותה ברבעים, 1, 2, 3, 4. נוסיף את רגל ימין, שבעצם הבאס שלנו ב-1 וב-3, 1, 2, 3, 4. אז נוסיף את יד שמאל על הסנר, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. זה בספירה של רבעים. לעשות אותו דבר בספירה של שמיניות גם, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and... אז הסדר עדיין פחות משנה פה, רק שתוכלו לתרגל את הקואורדינציה נכון, זה תרגל שחשוב לעשות שלא נשכח ולא נאבד את זה משבוע לשבוע.